שלום חברים, אז היה וירוס שקראו לו וירוס הקורונה, והיו הרבה דברים שקרו סביב וירוס הקורונה הזה, ואנשים חשבו שהמדינה לא מתנהלת נכון בתקופת הקורונה. וכשאנשים ראו שהמדינה לא מתנהלת נכון בתקופת הקורונה, בעצם היו להם שתי אפשרויות איך לפרש את זה שהמדינה לא מנהלת נכון בתקופת הקורונה. זאת אומרת, יש מקבלי החלטות שמקבלים החלטות בנוגע לקורונה, ולאדם, האזרח, שנראה לו שההחלטות כאן לא הגיוניות, יש לו שתי אפשרות איך לפרש את זה. אפשרות אחת, בן אדם יכול לומר, תקשיב, מדובר פה במחדל, בטעות אנוש, בהתבלבלו, בגלל שהמנהיג העליון שקוע בחקירות עד צוואר, לכן הוא לא מרוכז, הוא איבד את זה, הוא מרוב לחץ ומבולבל. זאת אומרת, אפשרות אחת לומר, שזה שיש ברדק סביב ההתנהלות סביב הקורונה, זאת אומרת, כשאתה רואה את המדינה מנוהלת בצורה שלך נראית עקומה בנוגע לקורונה, זה אפשרות אחת זה לומר, תקשיב, פשוט הם טעו, הם מבולבלים, כל מיני טעויות. אפשרות השנייה להסתכל על המחדלים של הקורונה היא לומר, תקשיב, לא מדובר פה על מחדלים, לא מדובר פה על חוסר התנהלות, זה לא שאין מנהיג לבירה בתקופת הקורונה, אלא הכל פה מתוכנן להפליא. יש בן אדם שהוא אסטרטג גדול, הוא בן אדם חכם גדול שקוראים לו בנימין נתניהו, שהוא בן אדם מאוד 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 חכם, הוא אחד מהמנהיגים הכי חכמים בעולם, והוא בן אדם מאוד מתוחכם, מאוד חכם, והוא יכול לעמוד בעומס נפשי מאוד גדול, והוא יותר חכם מכולם, ואף אחד לא יכול להנהיג אותנו יותר טוב ממנו. וכל מה שהיה הרבה ויהיה בנושא הקורונה, זה הכל מתוכנן. זאת אומרת, הוא רוצה, בשביל האינטרסים האישיים שלו, הוא רוצה לא להיכנס לבית כלא, שזה לגיטימי שבן אדם לא רוצה להיות בכלא, ואז הוא עושה הכל כדי לא להיכנס לכלא, ואז הוא מבין שיש יותר סיכוי שהוא לא ייכנס לכלא אם יהיה פה בלגן של קורונה, כי אם הוא יהיה בלגן של קורונה, אז יש ממשלת חירום, ואז יש יכול להיות סגר קורונה, ואז יש את כל הבלגן של המדינה, ואז ברגע שיש יותר בלגן במדינה, יותר קל הוא לחמוק בחסות הבלגן מבית הכלא. ולא ניכנס עכשיו לשאלה למה כאשר יש יותר בלגן קל הוא לחמוק מבית הכלא, כי זה לא נושא כרגע, זה נושא אחר, מי שרוצה יכול להעמיק בו בהקשרים אחרים. בכל מקרה, השאלה היא למה רוב האנשים במדינה שלנו שחושבים שהמדינה לא מנהלת נכון את משבר הקורונה, למה הם חושבים, גם האנשים שמתנגדים לאיך שהמדינה שלנו מנהלת את משבר הקורונה, למה רוב האנשים חושבים שמדובר פה על מחדל, על טעות, על חוסר הבנה, על חוסר מקצועיות, על חוסר ריכוז? למה הם חושבים את זה והם לא אומרים, תקשיב, זה לא חוסר ריכוז, זה לא חוסר הבנה, יש פה הבנה מדויקת? וזה נכון שיש גם מטומטמים, אבל בסופו של דבר יש מנהיג לבירה. זה לא שאין מנהיג. זה לא שאף אחד לא מנהל את משבר הקורונה, זה יש מישהו שמנהל את משבר הקורונה. הוא עשה הכל כדי שהקורונה תגיע לארץ. הוא עשה הכל כדי שיחשבו שהקורונה, שהוא לא רוצה שהקורונה תגיע לארץ. הוא גם עשה שיחשבו שהוא לא רוצה שהקורונה תגיע לארץ, והוא גם עשה הכל כדי שהיא תגיע לארץ. הוא גם עשה הכל כדי שיחשבו שהוא נגד הקורונה, והוא גם עשה הכל כדי שהקורונה תתפשט. הוא עשה הכל בתחכום כדי שתהיה קורונה, והכל מתוכנן, והוא רואה 3 מהלכים קדימה ו30 מהלכים קדימה, והוא לא בן אדם טיפש, והוא מתכנן הכל, ויש לו אסטרטגיה, ומתי המשפט, ומתי פה, ומתי שם, הכל מתוכנן להפליא. אז למה אנשים, רוב האנשים, שמתנגדים לאיך שחושבים שהמדינה לא מנהלת נכון במשבר הקורונה, למה רובם מעדיפים לחשוב שמדובר פה בטעות אנוש, ולא מעדיפים לחשוב שמדובר ברשעות אנוש? למה ככה? והתשובה היא שיש שתי סיבות למה בן אדם חושב משהו, באופן עקרוני לכל תחום בחיים. יש שתי סיבות למה בן אדם חושב משהו. סיבה אחת, כי הוא חושב שזה נכון. סיבה שנייה, כי רע לו לחשוב את מה שהוא לא חושב. זאת אומרת, בן אדם חושב את מה שהוא חושב שזה נכון, ובן אדם חושב את מה שהוא חושב שיעשה לו יותר טוב לחשוב. מה זה אומר בהקשר שלנו? סיבה ראשונה, למה אנשים חושבים שכל מה שביבי עושה, כל מה שקורה במדינה שלנו, זה טעות אנוש ולא רשעות אנוש? סיבה ראשונה היא בגלל שזה באמת מה שהם חושבים. הם חושבים שזה טעות אנוש, והם לא חושבים שזה רשעות, כי זה מה שהם חושבים, הם הביאו הוכחות למה זה נכון. אבל יש עוד סיבה, שהיא הסיבה יותר מעניינת. מה שצריך לדעת זה שהבן אדם חושב
את מה שהוא חושב שיעשה לו יותר טוב לחשוב. עכשיו, רוב האנשים בעולם, רוב האנשים בארץ שלנו, יותר נוח להם לחשוב שיש טעות מאשר לחשוב שבאמת בראש המדינה יושב בן אדם שבאמת הוא באופן זה, בכוונת זדון, הורס את המדינה בשביל לברוח מהבית כלא. מה לאזרחים יהיה יותר טוב להרגיש? אלה שלא הצביעו לביבי ואלה שכן הצביעו לביבי. בוא ניקח נגיד את מצביעי ביבי. יש הרבה מאוד אנשים שהצביעו לביבי והם חושבים שהוא טועה בצורה שהוא מנהל את משבר הקורונה. מה יותר קל להם לחשוב, שביבי טועה בצורה שהוא מנהל את משבר הקורונה או שהוא בכוונת זדון הורס את המדינה? לא בשביל להרוס את המדינה, אלא בשביל לברוח מהכלא בחסות הרס המדינה. מה רוב האנשים עדיפו לחשוב? מה יותר קל להם רגשית לחשוב? שהוא טועה. מה עדיף לחשוב שהוא טועה? מה אפשר לחשוב שהוא מנסה לדפוק אותך? זה כל הסיפור. וגם אנשים שלא יצביעו לביבי, גם להם עדיף יותר נוח להם לחשוב שזה טעות אנוש. כי מי רוצה לחשוב שבראש המדינה עומד בן אדם שרוצה, לא אכפת לו מהמדינה, בגלל שהוא שוקוע בחקירות הצוואר, אז הוא מקבל החלטות שמשרתות את טובתו האישית ולא את טובת המדינה. מי רוצה לחשוב כזה דבר? ולכן חברים, המסר הוא שכאשר בן אדם חושב משהו, הוא צריך לשאול את עצמו, רגע, האם זאת באמת האמת? או שאולי אני מעדיף לחשוב שזאת האמת, כי זה יותר נוח לי לחשוב את זה. זאת אומרת, כל בן אדם בחיים יש לו המון סיטואציות שהוא חושב משהו. הוא צריך לשאול את עצמו, למה אני חושב את זה? האם בגלל שזאת באמת האמת? או שבגלל שיותר נוח לי לחשוב את זה? כי הרבה פעמים יש את ההטייה שבגלל שבן אדם יותר נוח לו לחשוב משהו, לכן הוא חושב את זה, אבל לא באמת בגלל שזה ככה, וזאת כמובן אחת מהדוגמאות. יש הרבה מאוד אנשים, אני אחזור שוב, יש הרבה מאוד אנשים שמעדיפים לחשוב שביבי נתניהו הוא החכם בגדול. הוא בן אדם שהוא פשוט טועה, והוא מתנהג בטיפשות במשבר הקורונה, הם מעדיפים לחשוב את זה, מאשר לחשוב שהוא חכם מאוד גדול, והוא פשוט פועל באגואיסטיות, ושלא אכפת לו מטובת המדינה, אלא אכפת לו מטובת האישית. אנשים מעדיפים לחשוב את זה, ולא את זה, כי באופן עקרוני יותר נוח לאנשים, יותר טוב להם רגשית לחשוב שמישהו טועה, מאשר לחשוב שמישהו משתין עליהם מהמקפצה. ותחשבו על זה. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב למה מישהו חושב משהו, שני גורמים, למה מישהו חושב משהו, אינטרס אישי בחיפוש האמת, קורונה, שקרי הקורונה, ביבי נתניהו וקורונה, כל מה שעולה בדעתכם, ולקבל מידע נוסף, ושיהיה בהצלחה.